some intensity, but he had a little bit more tonight. What do you think kind of went into that? Yeah, he really got going there. I liked his, his aggressive attacks to the rim. Number one, he was doing a good job of playing through hits and creating contact and getting to the line. Big of him coming off the bench. I think what he ended up with like 27. But just, huge minutes from him. I thought our bench was good. מהמגרש ברבע האחרון שיחקת את כל ה-12 דקות. זה היה משהו שככה תכננת או ראית עם המאמן הנוכחי? לא, האמת היא שאני לא כל כך שולט בדקות שלי, ויש פעמים שאני משחק כמות דקות מסוימת כזאתי או אחרת, אבל בסופו של דבר אני מנסה לעשות את מה שאני יכול בדקות שיש לי. וזה לשחק הכי טוב שאני יכול, וזה לשחק עם ביטחון, וזה לאיים על הסל. בין אם אני אשחק 34 דקות, מצוין, אבל אם אני משחק גם 22 דקות, אין לי תלונות, אני עושה הכל בשביל הקבוצה. היית מצטיין למשחק ויש רחשים עוד פעם בקהל בין האוהדים, אני שומע השחקן הכי טוב שלנו וכאלה. היה נקודה היום שאתה מרגיש שהייתה איזשהו עוד עליית מדרגה במקומות שאתה אמרת שאתה רוצה להיות אליהם, שאתה חושב שאתה יכול להגיע אליהם? אני חושב שכבר הראיתי בעבר בחלק מהמשחקים את היכולות שלי. אני חושב שלוקח זמן להתאקלם לקבוצה חדשה. ככל שהזמן עובר ב-NBA אני מרגיש שיש לי יותר ביטחון, אני מרגיש שאני מבסס את המשחק שלי יותר טוב. יש המון דברים שאני צריך לעבוד עליהם עדיין, ואני עדיין לא חושב שאני שחקן שלם כמו שאני רוצה להיות, אבל אני בהחלט עובד כל יום ומשתפר ולומד, וכיף לי להשתתף ולהיות חלק מהניצחונות האלה ולשחק כמו שאני משחק. עוד פעם, אני לא חושב שכל משחק עכשיו אני אשחק ברמה כזו, אבל אני בהחלט אהיה אגרסיבי ומשתדל לעשות את המיטב. רצית את הכדור האחרון גם? רציתי את הכדור האחרון, אבל אתה יודע מה? כשאני חושב על זה, סקוט עובד כל כך קשה, מגיע לו, ואני מפרגן לו ב100%. היה מהלך כמה דקות לפני ששניכם ירדתם להגנה, וככה צעקתם אחד על השני מי סוגר, עוצר את הכדור. המאמן קרא לזה healthy, הוא אמר שיש אנשים שמתקשרים בקבוצה ונלחמים וזה מה שהוא רוצה לראות, וסקוט אמר אותו דבר. המשחק גם נגמר בחיבוק מאוד גדול שרצת לה ונתת לו אחרי סל ניצחון. איך זה כחלק מאלמנט של הבנייה וההתקדמות פה והקרה שלך של השבוע? אני נהנה. אני חושב שהאמוציות זה חלק מהמשחק, ואני חושב שהכעס והזעם וזה בלהט המשחק, אני חושב שזה בריא. בסופו של דבר אתה לא רוצה שהקבוצה שלך כולם יעמדו ואף אחד לא ידבר עם אף אחד. בסופו של דבר גם דברים כאלה שנראים מהצד לא תמיד הכי טוב, הם בעצם מאוד מאוד בריאים לקבוצה. כן, היה בינינו אי הבנה, אבל אני חושב שהחלקתי לו על זה. Aside from the winning basket, you also had a good performance, 10 assists and only 1 turnover. Was there a part during the game where you felt different compared to other games as far as your control of it? And what would you take from this game as a stepping stone for the future? I don't think I kind of like felt any different. I was just put in situations to make plays. The one where I dropped it off to DA, that was kind of drew up and in the huddle. So I was kind of just put in situations and then, I was just finding guys. That's my talent, man. And whenever I can, make plays for other people, I think that's where I'm best. And I think my shots are going to come. I'm a point guard, so I got the ball in my hand pretty much the whole time. So.